שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין כנאפה. המצרכים הם 250 גרם קדאיף, 80 גרם חמאה, 125 גרם גבינת עזים, 125 גרם גבינת ריקוטה, כפית דבש. לסירופ, כוס וחצי מים, כוס סוכר, כף מיץ לימון ו2-3 טיפות מי ורדים. לקישוט, פיסטוקים טחונים. אופן ההכנה: אני שמה את הקדאיף בקערה יותר גדולה וחותכת לחתיכות קטנות כשאני מפרידה ביניהם. אני ממיסה את החמאה במיקרוגל במשך דקה. מערבבת ומוסיפה לקערה. אני מערבבת את החמאה עם הקדאיף היטב, שכל הקדאיף יצופה בחמאה. אני לוקחת מחבת שמתאים לתנור בקוטר 26-28. אני שמה חצי מהקדאיף במחבת ומיישרת ומהדקת לשכבה אחידה. אני שמה בקערה את הגבינות ואת הדבש ומערבבת היטב. אני שמה את הגבינה על הקדאיף. ומיישרת לשכבה אחידה, לא עד הקצוות. אני מפזרת מעל הגבינה את שארית הקדאיף בשכבה אחידה.
ומהדקת מעט. מכניסה לתנור שחומם מראש, בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, ועופה כ-35 דקות עד שהקצוות נהיות בצבע כתום יפה. הכנת הסירופ. אני שמה בסיר קטן על הגז, על אש בינונית, את המים והסוכר. מערבבת ומביאה לרתיחה. את הסירופ אני מכינה כ-20 דקות לפני שהכנאפה יוצאת מהתנור. מוסיפה את הלימון ומערבבת. מנמיכה את האש ומבשלת עוד כ5 דקות. מוציאה מהגז ומניחה על רשת. מחכה כ5 דקות ומוסיפה את מי הורדים ומערבבת. אני מוציאה את המחבת מהתנור, מניחה על רשת, שמה מעל צלחת והופכת. מחזירה למחבת. מחזירה את המחבת לתנור ועופה עוד 10 דקות. אני מוציאה את המחבת מהתנור, מניחה על רשת ומפזרת מעל פיסטוקים. אני יוצקת סירופ על הכנאפה. אני מכינה קפה וחותכת פרוסה. כל כך טעים שלא תפסיקו לנשנש. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.